אתה יש משהו שמציק לך? כן, כאבים בכתף. בכתף איזה? בכתף שמאל. אוקיי. כמה זמן יש לך את הכאב הזה? וואי, כמעט שנה כבר. כמעט שנה. כל מיני טיפולים עברתי. בוא, תוריד כאן נעליים. בוא תעשה את התנועה. ברגע שאתה מרגיש כאב, אתה רוצה. בבקשה. זה אחד. עד לפה. זה אחד. אוקיי, ורוטציה חיצונית. עד פה. בסדר, תחזור פה. עכשיו אני רוצה לעשות לך ייסוד. אני רוצה שתשים את הלשון שלך על החך במרכז, אני לא יכול לראות. למה? עכשיו תעשה את התנועה של הרוטציה חיצונית, תגיד לי משהו. רוטציה חיצונית. 90 מעלות, חמודים, זה טווח תנועה מלא. בסדר? אתה יכול להוריד. תוראים? שצביקה שם את הלשון על החך שלו, כל הכנף נעלם. מה הוא עושה? הוא לוחץ עם הלשון על הוומר, הוומר מזיז את הספנואיד, הספנואיד זז, הכנף נעלם. זה הפתרון. עכשיו בואו תיקח גם פנימה, בואו נראה. תראו כמה הוא מזיז, תראו, סתובב אליהם, תראה להם, סתובב, תראו כמה הוא מזיז. עד הסוף, סתכל. תבואי יוסי. לא יכולתי לעשות את זה. תסתכלו. עכשיו אני אזיז לו את הוומר, את העצם פה, את המחיצה של האף, ואני אגיד לו, בקום, ולעשות את אותה תנועה. בוא, תשכב, אני אסדר את זה, נראה מקום פה, סיטור. עכשיו אני מבק לו את עצמי, בואו לתכן זוזות. קום. תעשה כמה צעדים. תחזור אחורה. התנועה הזאת, 90 מעלות. סלח תנועה מלא. קח אחורה. יש מצב שבזמן שעשית לי הרגשתי זרמים בכתף? כי תסתכלו, הרגשתי את הכתף רועדת. תסתכלו, רוטציה פנימית מלאה. כל זה קרה לו כי המערכת הקרניאלית הבחנתי שהיא דחוסה, בקומפרשן. כל הטיפולים שהוא עשה, הוא עשה לכתף. בכתף לא הייתה בעיה. הבעיה הייתה במפרק אחד בתוך החך שלו, בין הוומר לספנואיד. וברגע שזה שוחרר, זה היה השורש של הבעיה, וזה שחרר לו, אתם רואים, טווח תנועה מלא, השירים וכל הדברים היו מקובצים כתגובה לחוסר האיזון במפרק הזה. וזה הטיפול של ICS. רק על ידי אבחון הייתי יכול להגיע למפרק הקטן הזה, כי יש כל כך הרבה אופציות. בלי אבחון לא הייתי יכול להגיע למפרק הזה, ולכן המבחון הוא החלק המרכזי ב-ICS. וככה פותרים בעיות. תודה.